לא סיגד, אלא סגד. כמה, שוונח, שוונה, שוונח. סגד. תגיד, אתה עם הצבע לבן, אתה מתערב? אז, יש שתי שאלות. מה זה בדיוק? ב', האם זה מחייב מי שבא מאתיופיה? יש בחג הזה שבע יסודות כלל ישראלים. א', התורה היא חיינו. אנחנו אוהבים אותה, מוסרים נפשנו עליה, ולכן בחג הסגד נהגו לעלות להר גבוה וטהור מן הר סיני עם האורית, אורית זה אורייתא, בשירה, בזמרה, לא חידוש מתן תורה כל שנה. שתיים, תשובה. כמובן צריך לעשות תשובה כל יום, ובכל זאת יש ימי תשובה, יום הכיפורים. כמובן, אי אפשר לעשות תשובה ביום אחד, יום הכיפורים, אז יש 50 יום, כמו פסח, 50 יום, שבועות. יום הכיפורים, 50 יום, כ"ט חשוון. זה הסיום, זה התשובה האחרונה, זה גם יום צום. כמובן, כתוב במדרש, החכמים חשבו על זה. וקיצרו, בגלל שזה חורף, זה קשה, ואין, עד סוף סוכות. דבר שלישי, ברית. יש ברית, כרותה בין ריבונו של עולם לעם ישראל, והברית הזאת לא תופר. גם אם אנחנו חוטאים, ריבונו של עולם ישמור עלינו, וגם אם יש, זה קשה, נשמור תורה. וכן מסופר בספר נחמיה, פרק ט', וביום 24 בחודש הזה, לא כ"ט חשוון, אלא כ"ד חשוון, נאספו בני ישראל בצום ובשקים, ואדמה עליהם, ויבדלו זרע ישראל מכל בני נכר. התחתנו נשים גויות, הכל. ויעמדו ויתוודו על חטאותיהם ועוונות אבותיהם, ויקומו אל עומדם ויקחו בספר תורת השם אלוהיהם רביעית היום ורביעית מודים ומשתחווים לשם אלוקיך. נושא שלישי, אחדות. כולם, כל האתיופים, עולים להר אחד. טוב, צודק. כמובן לא רק הם, אלא כל עם ישראל. מי כמך ישראל גוי אחד בארץ. שלילת הנצרות. בשנת דלת אלפים ושמונים וחמש, לפני 1700 שנה, הוכרזה האימפריה החבשית כמדינה נוצרית על ידי הקיסר. אז התחילה מלחמת אזרחים בין הנוצרים ובין היהודים, שנקראו על ידי המשטר הנוצרי ביתא ישראל, כי רצו להכריח אותם להיות נוצרים. אז פתחו במלחמת אזרחים, ובסוף הקימו מדינה יהודית בראשות המלך האתיופי פינאס. הקימו מדינה, ממלכה יהודית הנקראת ביתא ישראל. המלחמות יהיו לקיצם 300 שנה אחר כך, ואז המלך גדעון
קבע את חג הסגד להודעה לשם על הניסים. הממלכה הזאת התקיימה 1800 שנה. ואז נכבשה על ידי האימפריה האתיופית. זאת הגלות היחידה שהקימו ממלכה. אומנם לא בארץ ישראל, בחוץ לארץ, כדי שהנוצרים לא יתעללו בהם. זה דבר מופלא, שאין דומה לו בכל ההיסטוריה הישראלית. בבבל היה תשובת הגאונים, צבא יהודי קטן, אבל תחת שלטון בבל. הוא ידוע. איך כתוב? הגויים שבאו על קש ותבן יוצאים למלחמה בשבת. אבל זה רק קש ותבן, ארץ ישראל לא יוכל להתכבש. אומרת הגמרא, בסורה ופומדיטה. כלומר, בבבל היהודים לחמו. אבל זה היה לא מדינה עצמאית. ו. גבורה. כאמור, ממלכה יהודית התקיימה 1300 שנה. בשביל זה צריך הרבה עוז וגבורה. נו, עכשיו ברוך השם חזרה עוז וגבורה לכל עם ישראל. זין, עבודת השם. מטרת החיים זה עבודת השם. מסילת ישרים, פרק א', בהתחלה. סגד זה מלשון לסגוד. לסגוד לשם, לעבוד את השם. שאלה ב', האם יהודי שעלה מאתיופיה הוא חייב בדינים האלה? כי כידוע, מנהג מחייב. תשובה, לא כל מנהג מחייב, רק מנהג שיש לו אחיזה בתורה ובהלכה. למשל, חכמים גזרו, לא יודע מה, מוקצה, מלאכה וזה. חכמים גזרו אמירה לנוחי, יגיד לנוחי, אחר כך יגיד ליהודי. אבל דבר שהוא יש מאין, זה מנהג טוב, יפה וכולו, אבל הוא לא מחייב. למשל, האם חבדניק חייב ביוטט בכיסלב? לא, הוא לא חייב. כי אין לזה מקור וכו'. עד כאן סגד. אמרתי בשיעור שיש מחלוקת רמב״ם ורבינו יונה. בהלכה, במסורת האתיופית, יש איזה מקור? כן, צריך מקור בתורה, חמישה חומשי תורה, או במשנה וכו'. אי אפשר, יש מאין. חפץ חיים, שיש מחלוקת, האם מותר לדבר לשון הרע על אדם בלי לומר שמו? או אתה אומר שמו, ג'ון בטלדור, אבל אף אחד לא מכיר אותו, הוא גר באמריקה. אמרתי, מחלוקת הרמב״ם מתיר, רבי יונה אוסר. חיפשתי, חיפשו גאוני ארץ, לא מצאו. אלא יש דבר דומה שכתוב בחפץ חיים ד' סימן קטן א', שרבי יונה, הרמב״ם כותב, מה הגדר לשון הרע? כל דבר שאם יוודע יגרום נזק וצער ופחד וכו'. אם יוודע. אבל גם אם לא נודע, עברת. רבינו יונה אומר, לשון הרע, גורם נזק וכו', וגם הקדוש ברוך הוא לא אוהב שמדברים רע. גם אם זה לא גורם נזק. אז כנראה, אם הוא לא אוהב שמדברים רע, זה לא מידה טובה, מה אתה מדבר רע? אפילו אתה יש בן אדם. לכן, לפי רבינו יונה אסור. אבל לפי הרמב״ם, לא. זה לא יכול להזיק, אם יוודא, לא יכול להזיק.
לכן לפי הרמב״ם צריך להיות מותר. אבל זה סברה ישרה. אבל היא לא כתובה בפירוש. בחפץ חיים ובבאר מן החיים. לרמב״ם. מותר, רבי יונה אסור. יכול להיות שזה חידוש שחידשתי לפני 7 שנים. כל שנה אני מחדש חידוש שלך. איך? או, שאלה נוספת. איך צריך להיות היחס בין רב לתלמיד או בין תלמיד לרב? ואם אני ביישן, איך אפשר לפתח קשר עם הרב שלי ובאיזה דרך? תשובה. אם אתה לא ביישן, עזוב את הישיבה. ישראל, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. אז אם אתה לא ביישן, אולי אתה לא יהודי. פה זה ישיבה ליהודים, לא לערבים. אדם צריך להיות ביישן. משה רבינו, שם דיבר אליו, הסתיר פניו. התבייש. מסכת נדרים, דף כף. כל מי שלא בושה לא זכת על השעות, וידוע שלא עמדו רגליו על הר סיני. שנאמן, תראו ולא תחטאו. ביישנות, יראת השם. אדם חייב להיות ביישן. ולא הביישן, למד. הלו, זה הפוך. זה הדבר הראשון, צריך להיות ביישן. אז כתוב לא הביישן למד. אבל כתוב בושת פנים לגן עדן, וכתוב עז פנים לגיהנום, אבל כתוב הביא עז כנמר, סתירה. אנחנו אוהבים סתירות, יש הבדל בין בושת ובושת פנים, עזות ועזות פנים. בושת פנים זו מידה רעה. מי שאין לו בושת פנים, לא עמדו רגליו על הר סיני. ביישנות זה מידה טובה. ביישנות זה פנימי. לא, הפוך. מה? בושת פנים. בושת פנים זה מידה טובה. ביישנות, מידה רעה. בושת פנים, הפנים שלו. מלאי בושה, מלאי עדינות וכו'. אבל לפנים, הוא לא ביישן. אל תהיה, שיר כזה. אל תהיה ביישן. אין שיר כזה. אל תהיה ביישן. לא להיות ביישן. אבל לדבר בעדינות, באהבה, בהכנעה. אותו דבר. אז פנים לגיהנום. חצוף. אבל הביא עז כנמר. אדם צריך להיות עז. אם הוא לא אז, לא יכול לקיים את התורה. למה ביישן לא למד? כי הוא מפחד לשאול שאלה, כי כולם יגידו, הוא לא מבין את זה לבד, אידיוט. אז הוא מתבייש לשאול שאלה. אתה אומר, הוא דואג לכבודו. זה הביישן השלילי. לכן, אדם צריך לפנים. להיות עז, לא לפחד מכלום, אבל כלפי רוב, ענב, עדין וכו'. למה אין הביישן למד? אמרנו, הוא מפחד לשאול. אבל מה נעשה? אם הוא באמת ביישן בפנים, צריך ללמוד גבורה. אי אפשר להתהלך בחיים מגבורה. אני מכיר אחד. שנולד, חי במקום, כולם היו מושחתים. כל הילדים מושחתים, להגו לו, אל תהיה כזה צדיק, אחר כך נעשה נער, אתה מפסיד את החיים, אתה מפסיד תענוגים וזה, ובנות וזה. והוא היה עקשן, ועמד נגד כל החסים, ויצא ממנו,
אליהו הנביא. כולם מושחתים, מקולקלים. והוא למד מתוך הקשיים הזאת. עכשיו, לפעמים אדם נקלע לסתירות. לא רק בגמרא, גם בחיים. תמיד שואלים, למה הגמרא מלאה סתירות? הגמרא מתארת מה שקורה בחיים, והחיים הם מלאי סתירות. מצד אחד, הוא רוצה להתקרב אל רבו, מצד שני, הוא ביישן, הוא לא מעיז. אז מה מוותר? הוא צריך בכוח ללמד את עצמו שלא לפחד. זה בכל החיים. אנשים מדברים, הוא מפחד לדבר. יש איזה טוב, כי יש כל נושא יהודים, את הכל מדברים כל מילים במוח. אבל יש לו מה לומר. תכין על פתק, תגיד סליחה, כדי לא לבזבז לכם זמן. הכנתי פתק, אתה צריך לומר דבר תורה? הוא רועד מפחד שבועיים מראש, ממתא דציבורא. תרשום על פתק, ותקריא את הפתק. אז זה לא כמו נואם, מצד מה זה יותר טוב, קצר ולעניין. אז הולכים על פתק. יש אנשים שואלים אותי שאלה בטלפון. בלה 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 בלה. זה מה שאתה שואל? לא. אז מה אתה שואל? בלה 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 בלה. רבע שעה עד שאני מתמצת את השאלה, שש מילים. הוא צוחק כי הוא שומע את זה הרבה פעמים כשאני נוסע באוטו. ויש אדם אומר, יש לי שאלה, מרגישים שהוא קורא מן הכתב. תוך חצי דקה השאלה. אז זה יפה שהוא יוכל מן הכתב. בשביל מה יש פתקים? לכן, מי שביישן, יכין על פתק. מה שהוא רוצה לשאול את הרב, שאלה. מה הבעיה? שבת, זה בעיה. יכין יום שישי. בעיה, אגרות בשבת. גזירה שמא ימחוק, שמא יוסיף. שקית ניילון. בשבת, זה קורה. וככה אדם לומד גבורה. יום אחד, אנשים אמרו לאחד, סתם בחור ישיבה שיעור ד', בוא להיות רב בקיבוץ לוי. שיעור ג'. מה זה שיעור ג' להיות רב? בקיבוץ, שאף פעם לא היה רב. זה קיבוץ לא כל כך רבנים. הלך לשאול את הרב סעודה, כדי שהרב סעודה יגיד לו, לא, מי אתה? אמר, לך. אז הוא למד יורדי השנה, אחר כך הלך. אבל לא היה רגיל. היה רגיל בבני עקיבא, זה בגלל בבני עקיבא. כל שיעור היה מכין, מילה מילה כל השיעור. לקח לו, לא זוכר, חמש שעות. והיה קורא מן הנייר, בדיוק. אנשים אהבו את השיעור. מסודר, לא מבולבל. אחר כך לקח לו ארבע שעות, שלוש שעות, שעתיים, שעה, רבע שעה, חמש דקות, אפס דקות. היה אפס דקות. פעם, אותו בן אדם היה גר בגולן, היה עיתון הגולן. אתה מוכן לכתוב? אמר הראש, בבקשה. אבל הוא היה עסוק, לא היה לו זמן לכתוב. אז היה בא ואומר, למה לא כתבת? רגע, הלך לבית המדרש, חמש דקות, הביא מאמר. אז מישהו אמר, זה איזה מוכשר אחד, תוך חמש דקות מאמר. אמרתי, לא לקח לי חמש דקות, לקח לי 30 שנה לכתוב את זה. אז הוא סיפר סיפור, יפה מאוד. אחד,
מוכר תרנגולים. אז הוא רוצה שלט שימשוך את כולם. הלך, חיפש, צייר, מוכשר. אתה יכול לצייר לי תרנגול שכולם יבואו? כן. בוא בשמחה. כמה זה יעלה? כמה זמן זה ייקח? שנה. שנה? אתה לא רוצה, אל תיקח אותי. כמה זה יעלה? משכורת שנה. משכורת שנה. זה המון. בבקשה, יש עוד ציירים. הנה רשימה. לא, אני רוצה הכי טוב בעיר. זה אני. אחרי שנה, נו, מה עם הציור? נתגלו קשיים בלתי צפויים. אז מה יהיה? עוד חצי שנה. וצריך לשלם? אתה מעליב אותי מהמען. נצטרך לחיות, יש אישה וילדים. אחרי חצי שנה, נו, עוד שלושה חודשים, עוד אדם. מושך אותו שנתיים. אחרי שנתיים הוא בא, הנה זה מוכן. מסיר את הלוט, ריק. הוא כמעט מתעלף. אומר, רגע, לוקח צבעים, תוך רבע שעה. תרנגול מופלא שלא היה מעולם. גנב, שקרן, על דבר של רבע שעה, אתה לקחת לי כסף לשנתיים. לא. שנתיים התכוננתי. ואני אומר, מה התכוננתי שנתיים? הייתי בלול והסתכלתי. אז לפעמים אדם בלול מסתכל, אז אדם לומד 30 שנה, לוקח לו 5 דקות. מה השעה? מאוחר. עד כאן היום.